לא מאמין בנשק, מאמין בשירה, ותיק מספיק כדי לעשות את הבחירה. וכי זה לא רע שהמצב בחירה, עוד אימה שמטפטפת מזכירה בדיוק כמה בעלי הסערה, ואנחנו לגמרי לא אותה סירה. שמישהו על עצמו שופך חום בבעירה, איך זה שאנחנו מרגישים צבע. משתמשים בתשקורת לביית ולתכנת, להחדיר לנו את השקר שנאמין שזה אמת. הקולט אני מריח, זה מסריח מהראש, שומעים איתי לקה, על זה הזמן לחשוש, שמה שחשבתי הגיוני לא הגיוני בהחלט. זה הזמן שמסית מהאלף אל הבית. זה הזמן להתעורר, הבית מתפורר, נצא מאחורים ביחד די להסתדר.